ובכן, אנחנו קראנו בפרשה, איזו פרשה? וישלח מעשה דינה. כן? כן. מעשה דינה, וכולנו יודעים שמעון ולוי, האחים, הם אחים, כן, עושים מעשה שכם. עושים שם שבטים גדולים וחזקים בתושבי שכם על מה שעשו לדינה. עכשיו, איך רואה את זה יעקב אבינו? איך רואה את זה יעקב אבינו? מה אתה אומר? בתור דבר שלילי, הוא ארור הפעם כי זה הסיפור הליברסטי של הציונים. אני לא יודע למה הציונים כל כך נדבקו לזה שרואים באור שלילי, הרי הם בעצמם עשו בתש"ח דברים הרבה יותר חמורים, כן? לא עיר אחת, עקרו הרבה ערים ויישובים ערביים, כן? אבל מאידך הכפירה... זה יעקב אומר, אני דווקא בעד שזה יעקב. אתה בעד, ממה שצריך להיות בעד, הרי יש דברים בגוש יעקב. ובכן, יש דברים שהם לא חד משמעיים בחיים, יש דברים שהם לא חד משמעיים, והם מתבררים במרוצת הזמן. בקיצור, המדרש אומר ככה, מדרש רבה, אומר שתי דעות. כך אמר להם יעקב, צלולה הייתה חבית ואכלתם אותה. יעני, חייתי פה בשקט והבאשתם את רכי בעיני אומות העולם שמסביב. עכשיו יבואו יעשו בנו שפטים, יופי של אחורה, כי הוא פחד שיבואו לשחוט, כן? עכשיו מאידך חולק חכם אחר ואומר, לא, כך אמר להם, האחורה הייתה חבית וצללתם אותה. עשו מעשה נבלה, הארורים האלה, אתם הלכתם ועשיתם בהם שפטים כמו שצריך להיות. מה זה? כך וכך יעשו וכולי, כן. זהו. נשאר, כמו שאומרים, בתיקו. המדרש נשאר בתיקו. לא רק הגמרא יכולה... אבל בתורה בעצמה זה די חד משמעי שלילי. לא רק הגמרא יכולה להישאר בתיקו, גם המדרש נשאר בתיקו. אין להבחין, כמו שאומר הרב גיא אלאלוף, אין צריך להבחין בצורה חדה כל כך בין מדרש לבין הלכה. כל דברי חז"ל קודש, וגם ספר הזוהר הקדוש. אני הרבה מחזיק מהרבה דברים שאומר הרב גיא אלאלוף, רק שהוא בקטע של הגאולה, אני לא בקטע של הגאולה, כן, אבל גם פה, כמו שאומרים, הקדוש ברוך הוא יחליט. בכל אופן, לכאן ולכאן. בהמשך אומר, כן, ארור אפם כעז. תמיד ארור אפם כעז, לא המעשה. ארור אפם כעז. ודאי. מה זה האף? זה הזעם, והזעם הוא דבר מאוד מאוד מסוכן. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. נאמר באיזהו מקומן שמשה רבנו היה כועס, והוא, איך אומרים, התכלית, הוא האתלון של שלילת עבודה זרה, משה רבנו, כן? כי דיבר עם השם פנים אל פנים, כן? אז לכן כל אחד שכעס משה רבנו, גם היה ענב מכל אדם. כל מה שהוא כעס זה רק לשם השם. זה רק לשם השם. זה כעס טוב. כמו שאמר דוד המלך. תכלסינו סנייסים, לבים הויו לי. כי אם אשנאך השם אשנוא, ובעסקי ממך עסקי תות. כן, אבל... משה רבנו הוא קודש קודשים, אפילו דוד המלך כבר היו בדברים. אז מי יכול להגיד שהוא משה רבנו? אף אחד. ומשה רבנו בכלל עוד לא קם, אז יעקב אבינו מקלל את האף, את הזעם. זה אף פעם לא טוב. אבל עצם המעשה והכוונה, בוא נראה דבר מעניין מאוד. פה שמעון ולוי אחים. עכשיו, אחרי זה אנחנו מגיעים לפרשה האחרונה של ספר בראשית, שזה ספר ויחי, ואז מברך
יעקב אבינו את בניו ואת שבט שמעון הוא לא מברך. לא מברך אותו. זאת אומרת, הוא אומר, ארור אפם כעז, כן? עכשיו, בואו נראה מה קרה בהמשך. נו, לוי בכל אופן, אין פה מה לומר, כהנים גדולים מהם יוצאים והכל. עכשיו בואו נראה מה קורה בהמשך. בפרשה ידועה בלק ופנחס, כן? ראש שבט שמעון הוא זמרי, הוא הולך, ומה עושה? עושה מעשה זמרי. ופנחס הכהן עושה איתו מעשה ועושה בו שפטים. עכשיו אנחנו רואים פה את ההבדל הגדול בין מצוות האנדוגמיה בלועזית היהודית, לא תתחתן בם, לבין כבוד המשפחה של הנוכרים. זה דבר שעובר כחוט השני בין כל הדורות ועד לדורותינו אלה ועד בכלל ועד ימינו אלה. ואני רוצה פה מאוד מאוד להדגיש את הדבר הזה. למה נצטווינו לא תתחתן בם? זה לא משום כבוד המשפחה, זה משום כבוד השם. ומאוסה בעילת נוכריה יותר מזה שיהודיה נבעלת לנוכרי. מאוס בעינינו יותר הדבר הזה בעיני ירא שמיים. יותר מאוס כשאיש יהודי הולך ובועל נוכריה. למה? כי הוא הבעל בחירה המוחלט. כן? דרכו של איש לחזר. לעתיד לבוא יהיה נקבה תסובב גבר, אבל זה כבר מושגים בקבלה. בפשטות, האיש הולך ובוחר. בחרת נוכריה, אתה תרכב רכוב על החנית איתה ביחד. ואומר המדרש ש10 ניסים נעשו, זה דבר מדהים, כן? מה המדרש פה מפרט לנו? 10 ניסים נעשו לפנחס הכהן שהולך לעשות אותו מעשה. עכשיו, 10 ניסיונות, המדרש מפרט לנו 10 ניסיונות של אברהם אבינו. מה עוד 10 מפרט לנו המדרש? שלא פורטו בתורה. אברהם אבינו, קודש קודשים, כל הניסיונות האדירים שנעשה לקידוש השם, ופה הוא הולך מה? עושה והולך שני אנשים ברגע המסוים הזה, ו10 ניסים. בשביל מה המדרש מפרט לנו לפרטי פרטים את כל 10 ניסים האלה, שאי אפשר לצטט גם כן, בוא נגיד בפלום כל כך, את מה שהמדרש אומר שם. למה? להראות עד כמה מאוס ומבוזה ומקולל ומרוחק המעשה כשאיש יהודי הולך ובועל נוכריה. זה מה שבא המדרש לנו לפרט. עכשיו, אחרת, בצורה אחרת, זה לא כל כך. כן, הנה, אסתר, אומרים, אסתר היא קרקע עולם, היא בכלל לא עוברת עבירה. היא לא חושקת במחבול הזה, והיא מצילה את עמה, וזהו, קרקע עולמי. כן. עכשיו, בדיוק להפך אצל הנוכרים. כמו שאמר בזמנו, אפילו הוא היה גזען לא קטן, כן, קרל מרקס, מייסד המרקסיזם, כן? כבודו במקומו מונח בתור מנתח דגול, בן אדם שניתח את המנגנון של הניצול, כן? שאיך בן אדם מנצל את האדם השני, וכן, מכניס לכיסו את הרווח. עכשיו, אבל הוא דיבר על מוסר ההוטנטוטים. מי אלה? זה כושים באפריקה, כן? להסתכל עליהם לא בעיניים כמו שלימדה אותנו האידיאולוגיה הסובייטית הנכונה, שכל בני אדם שווים, ואין להסתכל מלמעלה למטה, במה אתה טוב ממנו. אבל הוא הסתכל, אומר, המוסר של ההוטנטוטים. אם אני הבאתי מהשני פרה ואישה, זה טוב. זה דבר מוסרי, זה טוב. אם ממני גנבו פרה או אישה, זה מעשה לא טוב, כן? מוסר יחסי. למעשה כל מוסר של כפירה
שלא מושתת על התורה, על תורתנו הקדושה, זה לא משהו, כן? אבל היה אחד פילוסוף קאנט, אז הוא אמר שיש כל המוסר בתוכנו. עכשיו אנחנו יכולים להסתכל על ארצות המערב, כן? לא לבלבל עם ארצות המערב, כן? ארצות המערב של הגויים הפוסט-נוצרים, אנחנו רואים איזה מוסר בתוכם, כן? כל התועבה הכי גרועה ורעה שיכולה להיות. וכמובן גם שוד. לשדוד את כולם זה כמו כלום. כמו שטראמפ אומר לוונצואלה, מה זה? הנפט הוא שלנו, כן? זה שלנו זה, מה? גם הנפט של לוב עכשיו שלהם. גם עכשיו הנפט של איראן, גם יהיה שלהם עכשיו. עכשיו הם יחזירו את השעה. כבר היה הקטע הזה לפני איזה 70 שנה שרצו להלאים את אוצרות הנפט, אז בשם השעה הלכו וזה. כשצריך להפיל את השעה, אז עושים לו שח ומת. גם אותם אמריקאים, זה המושג שלהם. בכל אופן, כן, הגוי אומר, אם אני מביא אישה, זה טוב, אחלה. אני סחבתי להם אישה, אם לוקחים את האישה שלי, זה חילול כבוד המשפחה, כן. טוב, לפי דת האסלאם, מוסלמי יכול לקחת אישה שלו מהדת שלו, וגם אפילו לא חייב לאסלם אותה, וזאת תהיה אשתו, כן? אבל רק מיהודים ומהנוצרים, ככה. אבל בכל אופן, כמובן, ברמת הפרט זה נראה בדיוק ככה. אף מוסלמי לא רוצה שנוכרי ייקח את אחותו, ועד רבה ילך ויקח נוכריה. מבלי לחשוב הרבה שהוא מביא אותה תחת כנפי האסלאם, כן? ואותו דבר היהודים הכופרים. אותו דבר, כן. עכשיו, כל כך חזקה, בעצם זה יסוד מוצק בכלל של קיום היהדות, כן? מצוות האנדוגמיה היהודית לא תתחתן בה. שאפילו אחרי שעזבו תורה ומצוות, והרבה נהיו מופקרים, והרבה משפחות אגב שמרו חזק מאוד על העניין הזה. על זה על תורת המשפחה במובן הרחב, בוא נגיד, כן? שלא מתגעלים בבעילות אסורות בעליל ובמעשי זנות. כן, בהרבה משפחות, אבל בהרבה כבר הופקר הדבר. אבל עוד היה עניין חשוב שיהודי יישא יהודייה, אז היו אומרים פה במקומותינו, כן? היו אומרים פתגם שתמיד הגעיל אותי והגעיל את הוריי, כן? עד תכלית הגועל, כן? אמרו כן? Trennen Schicksals ist eine Mitzvah. Chassene Homen darf man nur mit der Yiddishke, כן? תעבור על נוכריות זה בגדר מצווה, אבל תיקח רק יהודיה. כמובן שזה לא מחזיק. מי שמחזיק באנטי-אידיאולוגיה הזאת, שזנות זה דבר טוב ומקובל, ודאי שגם יתחילו לשאת נוכריות, וזה מה שקרה. ויתפורר הכל, כן? עכשיו, הדבר הזה היה חזק מאוד. סיפר לאבי, שיהיה לזכות אבותיי הקדושים, שלא זכו להיות שומרי תורה ומצוות, אבל לפחות שורש ישראל שמרו חזק, כן? שחזר מהחזית, אבא שלי, כן? הוא חזר מהחזית, ואשתו הכשרה, שהיא הייתה בת של רב ושוחט, בעל מסירות נפש גדולה, אולי סיפרתי עליו באיזהו מקומן, אולי לא. סיפרתי עליו, על הסבא רבא שלי, שהיה רב ושוחט. לא זכור לי. הוא המשיך גם להיות רב ושוחט, גם אחרי המהפכה, ועבר לכפר, לקולחוז, שרובו היו יהודים, וקולחוז זה תמיד בהמות ועופות ונהר. וככה חי את חייו, מה שחי, גם הספיק לצאת לאבקואציה, כשבאו הגרמנים הקרובים שהיו כבר בערים הגדולות, כן, הם לא היו שומרי תורה ומצוות, הם חילצו אותו והוא הגיע להיכן שהגיע, אבל הוא מת מרעב בחורף הראשון. כי שם היו ממש מחלקים למפונים
חתיכות שומן חזיר. והוא סירב לאכול את זה. ואמר משהו בתרגום חוזר, כן, זה תרגום חוזר מסיפור משפחתי, כן. אמר שכל החיים אכלתי שחוטות ואיך אוכלה נבלות לעת זקנתי, והוא פשוט גמר ברעב. זכותו תגן על צאצאיו בעזרת השם. עכשיו, כבר הבת שלו לא שמרה תורה ומצוות, אבל היו דברים חזקים מאוד. אז הוא חזר והוא רואה שכן, שהיא מתרחקת ממנו. טוב, מקווה טהרה, הדברים האלה כבר לא שמרו, כן? ובכל אופן הוא חשב אולי משהו שם. מסתם היו בעצם ימי הנידה מתרחקים, זה בטוח, כן? זה לא... אולי זה בטוח, זה למעשה גם אני שמעתי מאמא שלי עוד לפני שעמדתי על כל הנושא של טבילה. כשעמדתי על הנושא הזה, ואמא אמרה מה לך בורח וכו', תיסע פה נערה יהודייה, כי חסר לך במינסק, אמרתי, יש כך וכך דינים, מה נעשה פה? נערה ממינסק, תיכנס לנהר 3/4 שנה, וכשזה בקרח, אז מה נעשה? לא שייך. בקיצור, אז זה המצב, והוא רואה שהיא לא, כן, מתרחקת ממנו. עבר איזה זמן, ואז אומר לה, 7, כן, בת 7 ישמע, 7, אני נשארתי נאמן לך. כן, היא לא רצתה כבר להיות איתו, לך תדע, חזר אחרי 4 שנים במלחמה. 4 שנים במלחמה החזקה, מה שהיה לו, פעמיים נפצע קשה וכו' וכל הדברים האלה, כן. אז אומר, אני נשארתי נאמן, אני לא התגעלתי בבעילת נוכריה. ואז חזרו לחיות ביחד. כן, זה המצב. ככה אנחנו היהודים. עכשיו, בואו ראה, אז שבט לוי, מה הוכיח נאמנות? גם במעשה העגל, כן? שבט לוי, אף אחד מהם לא חטא. גם מכלל ישראל, כמו שאנחנו יודעים, חטאו אחדים ביותר. אחוז קטן מאוד, מתוך 600,000, 3,000. משבט לוי, אף לא אחד. וזה שנאמר, איש מאחיו, אז זה מי שהוא משבט לוי, כן, ואחותו נישאה לאחד שהוא לא משבט לוי, וחטאו שמה, אז גם, כן, גם בתוך המשפחה. אבל מי שמיוחס ללוי לא חטאו בכלל, כך אומרים החכמים. אז הוכיחו נאמנות, ומה שמעון הוכיחו הפך הנאמנות. עכשיו, אבל יש עוד דבר מעניין מאוד, ואנחנו פוגשים את זה בגמרא, ממש במו ימים אלה, ובדף הימי, כן, במסכת זבחים. אנחנו נשמע מה אומר יוני גוטמן, שהוא מזרוחניק ממאיר, אבל הדף הימי אצלו ערוך הכי טוב יפה, עם שורה מהירה וכיתוב רץ והכל. מהגמרא שרבי נחמיה סבר כרבי אלעזר, ואמר רבי אלעזר, אמר רבי חנינא, לא נתכהן, לא הפך פנחס להיות כהן עד שהרגו לזמרי. הכתיב בפרשת פנחס נקרא בפנים, והייתה לו לזרוע אחריו ברית כהונת עולם, תחת אשר קינא לאלוהיו ויכפר על בני ישראל. בקיצור, יש אחרי זה עיון, כן, האם באמת נתכהן אז, אבל עצם המאמרה של החכמים חזקה מאוד פה, כן? עד שהרגו לזמרי לא נתכהן פנחס. מה זה, מעשה כהן? כן, גופות מתות ודברים כאלה. מזה מתכהנים? כן, מזה מתכהנים. זה היה מעשה קנאות לשם מעשה אולטימטיבי. אחרי זה אומרים לא, בעצם בימי משה הוא נתכהן. ואז זה שנאמר זרוע אחריו זה להוסיף ברכה, ויש דעה שנתכהן רק שהטיל שלום בין השבטים. מתי זה היה שהוא הטיל שלום בין השבטים?
לא. הנה, יש לנו בספר יהושע, שרבים וטובים בעם ישראל נקראים על שם יהושע, כן? אז בנו מזבח, כזה מין סימן כזה, שהקשר עם השבטים בארץ ישראל, from the river to the sea, אז שאלה שיושבים בעבר הירדן, כן? שתי גדות לירדן, אז בני גד וראובן, החצי שבט מנשה, בנו שם וואחד מזבח, ככה, נראה מרחוק. אז השבטים אמרו האלה פה בכלל, זזה דעתם, רק אנחנו מקבלים את הארץ המובטחת, והם כבר עושים שם במות חופשי, והחליטו לעלות למלחמה. לא היו הרבה חשבונות אז, כן? עולים למלחמה וזהו, כמו במעשה פילגש בגבעה. יאללה, כולם לוקחים חרבות ולדרך. שלחו את פנחס הכהן, הוא הלך עליהם. הם הסבירו שהם בנו את זה רק כסימן, כי הם יושבים, בכל זאת יש נהר ביניהם לבין שאר השבטים, ושאם שאר השבטים ישביתו אותם מעבודת השם במשכן, אז הם שמים את המזבח הזה בתור עד, כן? בתור סהיד, אומר התרגום, כן? זה יהיה הסהיד בינינו לבין שאר השבטים שאנחנו שייכים לנושא. טוב, אז מי שברר את הדבר הזה, זה היה פנחס הכהן. ודאי היו שם גם מחשבות אחרות מסתמה, כן? אבל בכל אופן זה מה שאמרו לו, וככה הוא הטיל שלום בין השבטים. וגם שם מדגישים פנחס הכהן, למה נאמר? אז החכמים אומרים ששם נאמר הכהן ושם נאמר ברית כהונת עולם, זה הכל להרבות מעלות גדולות לזרעו על כל המעשים האלה. בעצם נתכהן מימי משה, מסקנת הגמרא כאן אולי, אבל בכל אופן יש דעה חזקה שרק כשהוא הרג לזמרי הוא נתכהן, ככה, כן? כלומר, זה המעשה החיובי האולטימטיבי. ולכן כשלוי הלך להפוך את העיר שכם, אז הוא התכוון לקנא לשם השם. וכשהלך שמעון, מסתבר לנו בדיעבד, הוא הלך מתוך כבוד המשפחה. אבל בגלל כבוד המשפחה לא הורגים עיר שלמה. זה רק אם עושים את מצוות השם. ומי עושה לשם מצוות השם? מי שבהמשך מוכיח שהוא לא הולך על כבוד המשפחה הנוכרי, הוא הולך על כבוד השם, שזה המעשה היהודי. ושמאוס המעשה של בעילת נוכריה יותר מכל דבר אחר בעולם שיכול להיות. כמו שאמרתי, 10 ניסים מפרט המדרש. כאלה ניסים, זה ניסים? בכלל, כן, אלה ניסים, שיראו עד כמה הדבר מאוס ומתועב ובלתי מתקבל על הדעת. עכשיו תראה, בימינו אלה, ישנה תופעה, חס וחלילה להגיד שאני באיזשהו מקום יכול להיות שמח לה. בכלל, בעיניי, כל נישואי תערובת זה דבר לא חיובי. למה? קדוש ברוך הוא תחם אומות, תחם עמים, תחם לנוכרים אמונות בשיתוף, שזה מותר להם, ושמאמינים, כן, מאמינים בבורא עולם אחד. כל אחד יש לו מסורת שלו, למה אתה הולך ומבלבל? כי מה אתה הולך אחרי שירות לבך, כן? המעט לך בבנות עמך, כמו שאמרה אמו של שמשון, כן? זה על כל עם אפשר לומר. בכל אופן, אנשים שנולדים מנישואי תערובת, מה שנקרא, הם לא אשמים, כן? כל אחד כבר יבחר את דרכו, מה שבטוח צריך לדעת שהוריו עליו לא חשבו. בנוסף לשאר בעיות בחיים, עוד יהיה לו בעיה קטנה כזאת של פיצול קטן, כן? וכבר כל אחד מטפל בפיצול הזה איך שהוא מבין. למעט כמובן אלה שנולדו יהודים לפי ההלכה, שהם יהודים לכל דבר, כן? אין פה שום פיצול. בידם לבחור לאן ילכו. עכשיו, יש מצב שיהודיות בארץ מתחתנות עם ערבים.
תמיד היה מצב כזה שניסו למוסלמים היהודיות, הרבה פעמים גם מחוסר ברירה, וכשהיו תחת שלטונות חזקים, כן, שלחצו בכיוונים האלה. אבל בארץ, דווקא בזמן המדינה, התופעה התרחבה ביותר וביותר. כל כך למה? אף אחד לא רואה את התשובה האמיתית. לפחות כך היה המצב, אני כבר יותר מ-15 שנה לא בארץ, אבל 30 שנה שהייתי בארץ, זה היה בדיוק המצב. עד כדי כך, למשל, שיש באיזו מקומן מהחוגים שנקראים השמאלנים, כן, שניסעו לערבים. וערבי חכם אחד, אז הוא אמר, מה אתה אומר על פלונית שהיא ניסעה לערבי, היא רוצה להראות עד כמה כאילו היא מחצינת אחוות עמים שלה, או כמה היא אנטי-ציונית או משהו. אמרתי, אתה לא חושב בכיוון אחר, ואני חושב בכיוון אחר, ואני אגיד אותו עכשיו. הרי כל אישה, היא רוצה להיות אישה של גבר אחד, שמעניק לה הכל. מעניק לה אהבה, מעניק לה קיום כלכלי, כל מה שבדרכו של העולם, מה שהאיש צריך לספק לאישה. בלי קשר לדת ולאום, כן. עכשיו, כל אישה לא רוצה להיות מזרון, חוץ מכאלה שיש להם אולי איזה נטיות סוטות שגם הוטעו בילדות ועל ידי חינוך, זה לא בא מהבטן, כן. ולכן, מה הבחירה של ישראלית חילונית? היא לא רוצה להיות מזרון, והיא לא מוכנה להיות דתייה. זה קשה להיות דתייה שומרת מצוות. שומרת מצוות עד כדי כך שישא אותה איש שומר מצוות. שהוא נאמן לאישה, שהוא מכבד את האישה, כמו שהכל כדת תורתנו הקדושה, כדרך גוברין יהודאים, כן? אבל היא לא מוכנה עד כדי כך, כן, להיות שומרת מצוות. מה נשאר? כן. נשאר להינשא לערבי שהוא רוצה משפחה, הוא רוצה שאמא תהיה מכובדת, הוא רוצה שיהיו לו כמה ילדים במקום כלבים. גם כלבים גם אולי יהיו חיים ברחמות לרוב, כן? אין עליהם חוקי בנייה, חיים בבתים משלהם או בבתים מעוטי דירות וכו', כן? אז הולכים לשם. זה המצב. על זה צריכים לדבר, על זה אף רב בארץ לא ידבר. למה? כי רק אסור להוכיח אלה שאינם שומרי תורה ומצוות לעת עתה, על זה שהם שקועים במעשה זנות ובבעילות אסורות. חס וחלילה לדבר על זה. גם אפילו טעמי בריאות, כאילו, למה? אומרים פיקוח נפש. כמה מחלות מופצות בגלל הדברים האלה, בפרט מה שהסוטים, מה שנקרא דומיניים, מפיצים מחלות נוראיות. ורוב הסוטים ההומואים הם כאלה, כן? מפיצים מחלות נוראיות. למשל בארצות מערב אירופה, בין 60 ל-90% מנושאי מחלת הגבת, שזה מחלה קשה ומסוכנת, כן? גם כשיש אנטיביוטיקה, זה מחלה מאוד קשה. בין 60 ל-90% זה ההומואים, כן? מחלת הגבת. בלועזית סיפיליס, כן? יש סוג מחלות שנקראות מחלות מין. מה זה מחלות מין? זה מחלות של... מחלות של מינים, של כופרים, כן? אלה מחלות שיש להם יתרון אחד גדול מאוד על פני שאר המחלות המתדבקות שאנחנו מכירים, כן? יש להם יתרון עצום שהן לא עוברות דרך אוויר, לא עוברות במגע יד, כן? הן עוברות רק במגע מאוד הדוק שיכול להיווצר בין אנשים, כן? במגע גופני הדוק. זאת אומרת, אלה מחלות הפחות מסוכנות מהמחלות המתדבקות הרעות שיש בעולם, כן? אבל דווקא את המחלות האלה, כן, נבהלים מהם ביותר. למה? כי הן פוגעות באלה שחיים חיי זנות, בהם פוגעות המחלות האלה. מה שיותר זנות, יותר סיכוי לחלות. והחבר'ה הסוטים הם המפיצים הגדולים, כי אצלם בגלל הייחוד המסוים שיש למגעים שהם מקיימים, שמחלות מופצות ביותר.
בקרבם ועל ידם. אז זה למעשה פיקוח נפש. לא שמעתי בכלל אף רב שידבר על זה, שיפנה לחילונים. מה, זה לא יחזיר אותם בתשובה? אני לא יודע. אם איזה בן אדם שישמע דברי רב ויתחיל לשמוע חלקית שבת, כמו רואה טלוויזיה בבית אבל לא נוסע, או שיחשוב פעמיים לפני שהוא הולך לדאר אל-כחבה, עושה מעשה זנות ודברים כאלה, אני לא יודע מה יותר מועיל. אני חושב שהדבר השני הוא יותר מועיל, כן? רק בחרו מדרך כזאת של התייפייפות. הרבנים מהדורות החדשים, עכשיו מהדורות הישנים, אז בכלל היו רחוקים מכל הדברים האלה, לא היו חושבים בכלל בכיוון, כן? לא היו חושבים בכיוון, כן? אבל אלה, הרבנים מהדורות החדשים, מהדורות של קירוב וכו', הם מודעים יפה לדברים האלה. אז למה משום פיקוח נפש ומשום ונשמרתם, אתם לפחות מהצד הזה לא מדברים על עניין הזנות? הרי נגיד, להבדיל, כן, אנשי דת של הנוצרים, גם של המוסלמים, כן, מדברים על הנושא הזה. מי שמגזים, כמו שאומרים, אז נותנים לו סנוקרת מלמעלה, ותופס את המחלות הרעות האלה, השם ישמור. זהו, זה המצב. אז בעילת נוכריה זה הדבר המאוס האולטימטיבי. על זה לא מדברים, כדי לא להרגיז את החילונים. למה לא להרגיז? הרי זה שאנחנו שומרי שבת זה כבר מרגיז, זה שלומדי תורה כבר מרגיז. זה מרגיז לאללה, לפחות תגידו את האמת, תקדשו שם שמיים. ואולי פה ושם מי שעוד, הרי אנחנו לא כל כך רחוקים מהזמנים, שרוב רובם לפני המהפכה, נגיד בתחום המושב של רוסיה, בערך 30% היו אדוקים חרדים, ועוד איזה 60%, 50%, 60% היו מה שנקרא היום מסורתיים חזקים. טיפה היו פורקי עול תורה ומצוות. זה לא בגלל שהבולשביקים פרקו מהיהודים עול תורה ומצוות. זה התקופה הייתה של התבוללות. מה? בארצות הברית אותו דבר. כן, אותו דבר. הגיעו, היו... רובם ככולם היו אולי שומרי מצוות, כן? כי הם עוד לא השתלבו בתחום המושב, בין דוברי רוסית או דוברי פולנית בתחום הפולני של תחום המושב, כן? והיו ממש כולם כאלה, חזקים מאוד, או מסורתיים חזקים או דתיים. ומה תוך דור פרקו הכל בארצות הברית. צריך להבין שפורקים זה רק מתוך נוחות של חיי יום יום. היה כזה, הוא היה פובליציסט דגול, יהודי, בעצמו לא שומר תורה ומצוות, אבל השואה השפיעה עליו חזק מאוד בתחום הזה של להעריך מחדש את כל הסיפורים האלה. לפני מלחמת העולם השנייה, לפני השואה, הוא היה מה שנקרא מהטריטוריאליסטים, שדגל באוטונומיה יהודית לאומית באיזה מקום. עכשיו, שהוא שמע, נפגש עם שרידים, כן, וראה כיצד התנהלו היהודים החרדים בשואה וכיצד התנהלו הכופרים ובפרט הציונים, אז הוא התחיל להעריך מחדש את כל העניין הזה, והוא כתב גם על איך מתפקרים בארצות הברית. כתב על זה יפה, כן. הוא אומר, מה, מישהו ישב וחשב והחליט שכולנו בני אדם ומאמינים בכלא אחד, ולכן למה מחיצות וארצות הברית כל כך גדולה? הוא אומר, לא, זה פשוט חיי יום יום, פשוט נוחות. לטחון את הנבלות וטריפות ולעבוד ולהרוויח בשבת, זה הכל. אותו דבר היה בברית המועצות. ואותו דבר כמו שבארצות הברית היו אלה שנשארו אדוקים וחזקים, אותו דבר היה בברית המועצות. כמו שתיארתי את סבא רבא שלי, כן. רק מה, בברית המועצות כל החלק הזה שנשארו מסורתיים חזקים ואדוקים, הם כולם נשחטו בשואה. הגיעו הגרמנים, שחטו את כולם. הם היו בין אלה שלא הספיקו להתפנות. הם היו בין אלה שלא הספיקו להתפנות, שלא חשבו להתפנות בכלל. כי ישבו בבתי קרקע, ישבו בדיוק ביישובים כפריים, היה להם הרבה ילדים, היה להם איזה עז, או היה להם איזה משהו, והיה להם כל מיני דברים, שחבל לעזוב, כן? מזוזות על כל דלת היה להם. הם לא ביארו לברוח, וזהו. לא נשאר להם ברירה. זה ככה, זה גם דבר שמעלימים אותו הרבה.
לאן נעלמו כל היהודים שומרי מצוות ושומרי מסורת שהיו בארצות האלה? שחטו אותם הגרמנים הארורים. זה מה שהם עשו. לא הבולשביקים העבירו אותם על דת בכפייה. כן. עכשיו, כן, אז זה אנחנו צריכים לזכור, שזו מצווה גדולה כל כך, שאומרים חכמים לא נתקיים פנחס עד שהרגו לזמרי, והיא בכלל נעלמת. עכשיו ראיתי מישהו מהדרשנים האלה של יש היום דלם וחג דלם הרבה, והוא התייחס לנושא הזה, אבל הוא התייחס לזה רק בהקשר של ירידה מהארץ. שהוא מדבר עם חילונים ואומר, הנה אתה עכשיו נוסע לעשות דוקטורט, פוסט-דוקטורט, מגיסטרט, חרייתת ואבו חרייתת ואבו חרייתת לעשות בארצות הנכר בין הגויים. ואז אומר, אני שואל אותו, יש לי בערוץ טלגרם שלי, תסתכלו. ואז הוא שואל אותו, ומה אם כך וכך? הוא אומר, כן, בטח שאומר, הוא ככה, לא רוצה לדבר על זה. אז מה אתה יוצא מהארץ? למה? ולשאת נוכריה, לשאת במרכאות כפולות בארץ, זה טוב ומצוין, כן? לא, לדלם ולחג דלם אין בעיות, נגייר אותה, כן. כן, זה הקטע. זהו, לכן עכשיו שאנחנו מגיעים לפרשה האחרונה, בפרשת ויחי, שזה לשון חיים, כן? אלה החיים של יעקב אבינו. הוא מברך את בניו, ונעלם משם שבט לוי. שבט שמעון, כן? ושבט לוי הוא הכיח את נאמנותו. עכשיו, מה שאנחנו צריכים לדעת גם כן בידיעה היסטורית כללית כזאת. למעשה, שבט שמעון הוא נטמע בתוך שבט יהודה, עוד בזמן הבית הראשון כבר לא היה שבט שמעון מובחן. נטמע בתוך שבט יהודה, כן? זה היה התיקון שלו. הרי למחוק שבט מישראל זה לא טוב, כמו שאנחנו יודעים ממעשה פילגש בגבעה. אז הוא נשאר, אבל הוא נטמע בתוך שבט יהודה. לכן אנחנו היום בעיקר צאצאים של השבטים האלה של מלכות יהודה, שזה למעשה 4 שבטים. זה 4, כן. בנימין, לוי, שמעון ויהודה. נכון מאוד, כן. וצאצאים של 10 השבטים, יש אומרים שיהודי חבש, כן, שהם מצאצאי השבטים האלה. וכך אומר הרב גיא אלאלוף, והוא אומר דברים נכונים. הוא אומר שכנגד, הוא מסתמך כמובן על הרב עובדיה, זצ"ל, זכותו מגינה על כולנו. הוא אומר שמה שאומרים כל מיני כופרים והיסטוריונים זה לא משנה, המסורת היהודית היא החשובה, כן. הוא אומר משבט דן, אולי משבטים אחרים, בכל אופן, כן. אבל בעיקר רובה דרובה זה מה שאנחנו 4 השבטים האלה. ואיך אומרים, אירוניה של הגורל. גם שבט שמעון ביניהם, כן, אבל משום שהוא נטמע. והמעשה בשמעון ולוי, זה מה שאנחנו צריכים עליו לדעת. הכעס בכל מקרה, זה דבר פסול. וכי מי כמשה רבנו שכועס רק לשם השם. אבל בכל אופנים, בדיעבד, מתברר שהזעם היה במקום היה לשם השם, מהחטאתי. עניין של כבוד המשפחה במובן הנוכרי ובמובן של האותנטוטים ובמובן של הערבים שהם רודפים אחרי כל זרה לדת שלהם וחושבים שזה מקסם גדול לקחת אחת כזאת, כן, וחס וחלילה מישהו ייגע בבנות שלהם. והגישה היהודית היא להפך. הגישה היהודית זה לא תתחתן בם, גם איש גם אישה, אבל בחירתו של איש בנוכריה מעושה כפלי כפליים. כמובן שזה תינוק שנשבע מוחלט, שהוא לא מודע בכלל לעניין הזה, וכן, אולי יש היום כאלה, אלה שהם יהודים לפי ההלכה, בוודאי שכולם תינוקות שנשבו כאלה, אבל כל מי שגדל במשפחה יהודית, ועדיין יש הרבה כאלה. אז שמעו על כך שזה דבר חשוב להתחתן עם יהודייה, שהוא בוחר בנוכריה, הוא נותן גט כריתות לכל הדורות שהיו לפניו.
אלה הדברים. עכשיו, אני אסיים בשבח בני דודנו, בני דת האסלאם. לא רק הערבים, גם כל מי שמחזיק בדת הזאת, אני מחזיק אותו לבני דודנו, גם כמובן העמים הטורקיים. אז ישנו אימאם אחד במוסקבה, שהוא הפוסק, האוטוריטה הגדולה של המוסלמים בארצות האלה כאן, של מדינות הברית, בלרוס ורוסיה. בבלרוס אין הרבה מוסלמים, יש ברוסיה הרבה. ונתנו לי ספר שו"ת שלו בנושאי משפחה, אני צילמתי את כולו, דברים מעניינים ביותר, בפרט אחד כותב אליו. הוא חי באיזה אחת הערים ברוסיה, והוא מספר שהוא חי שם עם אישה רוסייה, ואומר, אני חושב שהיא תהיה מוסלמית טובה. כן, איך אני מסדר את העניינים שהיא... עונה לו אותו אימאם, היה לוט דינוב שמו הטוב. הוא אומר לו, האישה הרוסייה שאתה כותב עליה, יכול להיות שהיא יכולה להיות מוסלמית טובה, יכול להיות שהבורא יפתח לו את שערי האסלאם, אבל לא על ידיך הזנאי. עזוב את האישה הרוסייה, תבחר לך בת זוג מבני דתך ובני עמך, ותישא אותה כדין, ובזה תהיה בן אדם. ולצערי טרם ראיתי, חוץ מכמובן הדברים המפורסמים ביותר והמפורטים של רש בני ישראל, כן, הרבי מלובביץ', שהרבה מפרט את זה, ודבריו כמובן השליחים היום ברחבי העולם, לא, הדברים האלה לא מפיצים כלל ועיקר. כן. אבל חוץ ממנו לא ראיתי דברים כל כך ברורים, ובטח לא שבדור הזה איזה רב יגיד בשפה הברורה והנחרצה הזאת. אז נתתי גם כבוד לבני דודנו המוסלמים, וזה מה שרציתי לספר אחי היום בהקשר פרשת ויחי.